בכל הפרשיות האחרונות, מפרשת תרומה עד הפרשה שלנו פרשת פיקודי, התורה עוסקת בעיקר בבניין בית המקדש, בתרומות שיבואו בני ישראל וכולי וכולי. נשאלת השאלה, יש פה שאלה עצומה. איך הקדוש ברוך הוא היה מוכן לקבל מבני ישראל תרומה אחרי מעשה העגל? אחרי דבר כזה לכאורה עבורה חמורה מאוד, עבודה זרה, איך אפשר להביא תרומה? את זה מסביר רבי נתן בתחילת ליקוטי הלכות, אומר דבר מביל, הוא אומר שלכן התרומות באו על ידי משה רבנו. כיוון שמשה רבנו היה כולו טוב, כמו שכתוב, תראה אותו כי טוב הוא. דהיינו, משה רבנו היה יודע למצוא טוב בכל יהודי ויהודי, אפילו יהודי שעבד עבודה זרה. הוא היה יודע להוציא את הנקודה הטובה מהיהודי ולהביא אותו לבית המקדש. לכן גם אנחנו צריכים כל אחד למצוא את הטוב שיש בכל יהודי ויהודי ולהביא אותו אליך. וככה, אם אתה מוצא את הטוב שיש בכל יהודי, כמו שאומר רבי נחמן, נקודה טובה יש בכל יהודי. אתה צריך למצוא את הנקודה הזאת, ועל ידי הנקודה הזאת יכול להגביה אותו למקומות גדולים ביותר, עד כדי להביא לבית המקדש, המקום הכי מקודש שיש. כי בכל יהודי, אפילו במקום הכי נמוך שיש, לא משנה מה הוא עשה, יש בו דבר מיוחד. רק צריך את הבן אדם מיוחד כמו משה רבנו, שיודע להסתכל על הנקודה הטובה, ולהוציא אותה מהבן אדם אפילו שהוא נמצא בדרגות נמוכות ביותר. אנחנו צריכים להתחזק בזה יותר, לדעת להסתכל כל אחד על הדבר הטוב שיש בשני, לדון כל אדם לקו זכות, אפילו לא משנה מה בן אדם נמצא. איך אומר התנא באבות? אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מסבירים את זה, מה הכוונה עד שתגיע למקומו? על פי מה שכתוב בתהילים, עוד מעט ואין רשע התבוננת על מקומו ואיננו. אתה מסתכל על המקום שלו, דיינו מאיפה שהוא הגיע, אתה מבין, אומר, תשמע, הבן אדם הזה היה לו הרבה ניסיונות, הרבה דברים קשים, לא בטוח שגם אני הייתי עומד בזה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לדעת להסתכל כל אחד על הצד הטוב שיש בשני, בעין טובה על כל אחד, וככה ממילא גם כלפי שמיא יסתכלו עלינו. כל דבר בעין טובה ובנפש חפצה, לאהוב אחד את השני, ואהבת לך כמוך. כוחם של עם ישראל זה באחדותם. שיהיה לכולם רק הצלחה בכל, רוגע ושלווה לעבודתו יתברך, שהכל זה מגיע על ידי אחדות. כמו שאמרנו, פרשת ויקל, למה הייתה? להקהיל את בני ישראל. איפה שיש אחדות, שם אפשר להביא לבית המקדש. שיהיה לכולם רק שמחה, הצלחה בכל, רוגע ושלווה לעבודתו יתברך.